שלום לכולם. אני מבקש לספר לכם על מיזם משונה, מוזר, שבינתיים מתרחש לו אי שם מעבר לים, וזו הצעה לאנשים שמעוניינים בכך להתחתן עם עצמם. עיקר מי שצורכים את השירות אלה דווקא רווקות, מבוגרות ולא רווקים, אבל אתה מקבל חבילה הכל כלול. כלומר, הרווקה כנראה המבוגרת ברוב המקרים, בוודאי באלה שאני קראתי עליהם, מקבלת בתמורה למחיר סגור, פיקס כמו שאומרים, מעפרת, ספרית, צלם, תזמורת, אולם, היא בוחרת את המנות, מאות חברים או כמה שהיא רק רוצה אה, להזמין, ובתוך החבילה היא מקבלת גם אה, לילה או שניים בבית מלון, לבדה. כי דבר אחד חסר בחבילה, יש לה הכל, את הספרית ואת המעפרת, את התזמורת ואת הצלם, אין חתן. ויש נשים שמתחתנות עם עצמן. ובאות כל החברות, שכחתי לומר, כמובן, יש כיסא קלה, ויש זר פרחים מיועד ומיוחד, ויש זרי פרחים על ה... הש... סידורי פרחים, סליחה, על השולחנות. והשאלה, מה, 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 מה העניין פה? זה לא אנשים חולי נפש, זה אנשים שמאוד רצו להתחתן. ובינתיים לא הצליחו. ועל כן מציעים להם, תשמעו, אמנם חתן לא מצאתם, אבל את השער אפשר לסדר לכם. השער בהחלט, למה לא? מגיע גם לך ערב עם כל החברות, שאת במרכז, וכולם מברכים אותך, ומביאים לך מתנות, ואת מצטלמת עם כולם. מגיע גם, זה נכון שהרכיב הזה שנקרא חתן איננו, אבל אפשר גם פעלולים, אפשר מסוק, ואפשר סוסים, ואפשר רקדנים, ואפשר הופעה מיוחדת של זמר. ואני שואל את עצמי, מה מניע אנשים למעשה שכזה, שבו הם מתבייתים על הטפל ושוכחים את העיקר, וזה עוד תיאור עדין. עכשיו, לפי מה שקראתי, לפחות על, אותם, על אותן חתונות ועל אותם אירועים, מדובר על אנשים ששנים על גבי שנים רוצים להתחתן, ולא עולה בידם. ואז, כמו שאמרתי, הם באמת אומרים לעצמם, לפחות כל השאר מגיע לי, שנית, אני מאמינה, זה בעיקר בנות, אמרנו, אני מאמינה באמונה שלמה שאני עוד אתחתן, אבל לפחות בינתיים יהיו לי תמונות ככלה בגיל צעיר, ככלה נאה, צעירה, כן, ולא ככלה בגיל הרבה יותר מבוגר. אני מציע לא לצחוק ולא לזלזל ולא להגיב בציניות על התיאור האמיתי הזה, כי אני חושב שראשית לכל הוא מהווה חלון הצצה. מוזר, אבל חלון הרצצה נוסף שקורא לנו להתעורר לכאבם של רווקים ורווקות מבוגרים שמבקשים להתחתן, מי שלא, אני... זה דיון אחר. אני מדבר על אלה שמאוד רוצים עוד יום ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, וזה מזכיר לנו קודם כל את תפקידנו, להציע מתוך כבוד הצעות, להפעיל את הראש, לא להתבייש, לא לחוף, לא לבקר, אבל בהחלט להציע הצעות. אולי אנחנו מכירים מישהו שאולי מתאים, וכן הלאה וכן הלאה. זו המסקנה הראשונה שעולה מהסיפור, והיא מסקנה שקשורה ישירות אלינו, לא לשום דבר אחר. יחד עם זאת, טמון בסיפור הזה כמה רכיבים וכמה ערכים, שיכול להיות שדרך הסיפור כדי לדבר עליהם, עם ילדינו, עם אנשים שאנחנו במעגלי השפעה עליהם, קודם כל כבר רמזתי קודם, העיקר וטפל. כלומר, יש אנשים בעולם, לא פה, שהאני שלהם כל כך במרכז, ולא המשפחה, ולא הזוגיות, שאם לא מצאנו חתן, מקסימום נתחתן בלעדיו. עכשיו, ברור שזה לא עיקר הסיפור, אבל זה בהחלט הזדמנות לדבר על ערך המשפחה מול האני ורוצה רק אותי ורק את טובתי. דבר שני, זה בהחלט הנימוק הזה שחוזר על עצמו, פעם אחר פעם בתיאורים של אותן נשים נשואות לעצמן, וזה התיאור שרציתי אלבום תמונות, שבו אני נראית מצוין. כלומר, המקום שהתמונה מקבל לעומת החיים עצמם, וזה משהו שכולנו חווים ואולי גם כולנו יוצרים. ואתה נכנס לגן הילדים, למסיבת חנוכה או פורים או סוף שנה או סידור בכיתה א' ואתה חושב שזה מסיבת עיתונאים, כל ההורים רק מצלמים, אבל למה אתם לא שותפים למסיבה? למה אתם לא שותפים לאירוע? למה אתם לא חווים אותו? גם ברחוב, כשפתאום יש איזה שחקן רחוב אתה יכול לראות מאות אנשים מוציאים מצלמות, למה? תסתכלו. בשביל להראות לילד, גם, גם הוא יצלם בשביל להראות לך מתי אנשים יחיו. כלומר, יש כאן בהחלט הזדמנות אה, לעצור רגע ולחשוב מחדש על המקום של התיעוד ושל הצילום ושיהיו תמונות שלי תופס בחיינו, לעומת הצורך והרצון פשוט לחיות. פשוט לחיות באמת. לחיות ולחוות ול, ולהרגיש באופן פנימי ועמוק. כך שאני מציע מצד אחד לא לזלזל באותם אנשים ולראות בזה כל הקורא לנו להתעורר מחדש ולעשות ביתר שאת מאמץ לעזור לאותם, כל אחד במעגלים שלו, רווקים או רווקות שהוא מכיר למרות שלפעמים כדי לעזור להם צריך להרים טלפונים לאנשים אחרים שאתם לא מכירים ולא פחות אני מציע לראות בזה איזושהי תזכורת קצת מוזרה למקום שמצלמות ותמונות תופסות בחיינו מצד אחד למקום שהאני לפעמים מתנפח בו, עד כדי שזה המוקד ופחות הצד הזוגי, ואולי גם למקום שהפקות גדולות תופסות במקום החיים האמיתיים. בעזרת השם שנזכה לרקוד בחתונות של שני בני זוג מתוך שמחה גדולה במהרה. שלום וכל טוב.